דקות, אני בדיוק בדשא. מה את אומרת? את רוצה את הכדור הזה? לא תקבלי את הכדור, אבל קלטי את האוזניים! בואו, נבעלתי המדרובה. יש לך פרצוף של אחת שאומרת לא לחטיפים. איזה כיף עם נועה המעלפת, יואו! מלמדת אותי לשחק כמו שצריך. חברים, מצאתי פה שקים לבנים גדולים. נראה שהרימו פה קקי של היפופוטם. בואו, הגענו לעץ הזה, בואו נרחרח אותו. פירח של דבק. קבלו אותי, אני ארנב. יואו, איזה קדר הפסקת חשמל. עולים במדרגות. מה, אין כדור? מה לי טוב אחי, כל החיים זה חרטה. שב, תהנה בפנן, תקשיב לגלים ולמוזיקה, למה העיניים שלך בצורה של משולש? זה חלק מתוכנית החיטוב שהתחלתי, אכלתי היום מלפפון. לא חשוב, לא התמדתי, אני מפרק את העצם! אני לא מבינה על מה את מסתכלת. אני מתאמנת, לא ראית אף פעם כלבה מתחתנת עם כלב? מה אתה מסתכל? יש לך בעיות? תקשיבי טוב, עוד מבט אחד משניכם ואני שמה למישהו משהו לראש. ויאללה בוא לפה, נשבור לך את הפנים. חברים, רכשתי נדנדה. יושב אני בין דורגים. מומלץ מאוד חבר'ה, בא טוב בשנצים. מה קורה? זהו? קצת חושך נכנסים למיטה, לא צחקו? יאללה, יא חסרי תועלת, תלכו לעזאזל.